טוב, אז שלום לכולם. אני שמח להיות פה למרות התקופה המסחררת הזאת של לפני פסח, יש לי איזו השערה מסוימת שאין פה אף מנהל בית ספר בקהל, אני צודק? כי אתם צריכים להבין שבמערכת החינוך היום, בתקופה הזאת זה כאילו, בדיוק סיפרתי פה, שמה שאתה לא סוגר עד יום ראשון, דבר איתי במאי. זה משהו כזה, כן, זה בהרבה מקומות. ובמערכת החינוך, אבל מאי זה כבר סוף שנה, וזהו בעצם. אז זה מאוד מאוד מורכב, אז אני גם אומר את זה ככה, כי אני ממש אחרי זה יאלץ לזוז, אבל אני שמח להיות פה, ותכננתי באמת לדבר באמת אחרי התפיסה הפילוסופית, כי רציתי להגיד, בסדר, ניתן לו רגע לנשום בכל זאת, כי חשבתי שבגדול לתת איזון. אני במקור דווקא בא גם מתחום הפילוסופיה, והייתי יכול ללכת לכיוון הזה, אבל החלטתי שאחרי שתשמעו הרצאה פילוסופית, אני אדבר איתכם משהו שהוא נורא פרקטי, נורא שטח, נורא מספר לכם על התחביב הכי גדול שלי שיש לי, שבשבוע הבא אני יוצא אליו גם, וזה לשלב בין חינוך לבין מסעות בעולם. ואני פשוט תיקח אתכם אחרי הקדמה קצרה ל... אני אראה לכם כמה דברים שאספתי מהדרכים. אני באמת גם בשבוע הבא יוצא לכנס גדול בפורטו ריקו, שהנושא שלו הוא מהפכות חינוכיות בעולם. וכל שנה אני יוצא לאיזה מין שבוע, שבועיים כאלה, ואני אתנסה לספר לכם קצת מהדברים האלה היום אולי סביב הסוגיה הזאת. בסדר? נשמע לכם? כאילו שיש לכם ברירה. אוקיי, אז אני בוחר להתחיל דווקא עם התמונה הזאת, שאני תמיד שואל את עצמי לאיפה אני מגיע ואם להראות אותה או לא, ופה אני בוחר אפילו להתחיל איתה במוזיאון, ככה. והתמונה הזאת היא ככה משקפת עבורי, סביב ככה הרצאות ששמעתם בטח על האומר כן והאומר לא. אני חושב שבמערכת החינוך היא הגיעה לסחרחרה כזאת שבעצם שאלה של כן ולא היא לא כל כך שאלה בכלל שקיימת היום. ננסה להסביר מה אני אומר. אנחנו נמצאים במציאות שכל מי שישב פה בחדר גדל בתוך מערכת חינוכית שחיים יבינו המודל שלה. מה זאת אומרת? מגיע איזה אדם מבוגר וסמכותי, זה שהוא עם מכנסיים קצרים וסנדלים, אנחנו יודעים מאחורי השולחן שלו, נכון? אבל הוא מגיע איזה אדם סמכותי, והוא מספר לנו מה האמת שקורית שם בעולם. אלא שמערכת החינוך היום היא כל כך כל כך שונה מזה, בגלל שהתלמידים רואים בכל רגע ורגע אתר מסוים שהם גולשים עליו, שומעים אלפי ערוצים וכו'. ולכן אנחנו נמצאים במציאות שבעצם האמיתות התערערו לנו לחלוטין. והתמונה הזאת משקפת מבחינתי את זה, כי בעצם אני זוכר שכשאני הייתי ילד, לראות חייל זה היה לראות חייל כזה עומד בשער של העיתון עם נשק במצב של כזה גבורה. ואם אתם זוכרים, אחרי אסון המסוקים, זה היה הפעם הראשונה שראו חיילים בוכים. בכל הארץ רעשה, מותר לצלם חיילים בוכים. והיום אנחנו במציאות באמת שרואים חיילים בסיטואציה כזאת בעיתון. תגידו, הארץ וזה, אבל... וכמובן זה לא רק החייל, זה הבחור הדתי מאחוריו, נכון? וסרוליק, נציג הדורות הקודמים, שעומד פה מאחורה ומצלם להראות בבית ככה לאשתו, והוא גם לא מוטרד מהזה, הוא רק אומר, תראו לאן העולם הלך. ואני מראה את התמונה הזאת, א', זו תמונה שאני נורא אוהב, אבל היא משקפת בעיניי את התערערות הערכים לטוב וגם לרע. אבל ההתערערות הזאת היא בעיקר מייצרת מצב שכשמורה היום נכנס לכיתה, מה הוא אומר כן ולא, זה כבר לא ממש רלוונטי. ואז נשאל את השאלה מה תפקידו. אם הוא לא זה שמספר מה טוב ומה רע, אז מה תפקידו? ואז כל המורים בגדול הולכים למקום של בואו נלמד דברים. נכון? בואו נלמד פשוט. נלמד חומר וזהו. עזוב אותי רגע להיות המורה הערכי הזה שמלמד. אבל אז מופיע הדבר הזה. שמעתם על האתר הזה? חן אקדמי? חן אקדמי זה האתר היום הכי מצליח בעולם החינוך בעולם.
מדובר על איזה בחור, נדמה לי פקיסטני שחי היום בארצות הברית, שהיה צריך לעשות סרטון, הוא עשה סרטון 5 דקות לעזור לאחיין שלו ללמוד את משפט פיתגורס. הוא עשה איזה סרטון יוטיובי כזה, 5 דקות, העלה אותו לרשת, הבחור קרא לכל החבר'ה שלו, ופתאום הבינו שבעצם אפשר ללמוד את כל מה שלומדים בבית ספר, בסרטונים שמחולקים ל-5, 7, 8, 10 דקות, כמו שהילדים היום אוהבים, ואת כל תכני הידע הם העלו במעין סרטונים כאלה, שהם כוללים גם סרטונים במתמטיקה, כפי שאתם יכולים לראות, וגם סרטונים במסעותיו של נפוליאון בעולם. ואני מראה את הדבר הזה כי הוא עובר עכשיו תרגום עברית, ודברים כדוגמתו נמצאים כבר כאן, ותפקיד המורה, אם הוא כבר לא במקום של להגיד, לבשר על הערכים הנכונים, להגיד את הכן או לא, ואם הוא לא להעביר את הידע, אז מה נשאר? בקיצור, אז לא פלא שמעמד המורה נשחק, ולדעתי זה הרבה מעבר לכסף, בגלל זה אני עוזב את זה לגמרי. אוקיי? הוא כבר לא במצב שהוא יכול לבשר על הערכים, והוא כבר לא במצב שהוא צריך ללמד את חומר הלימוד. שני התפקידים המסורתיים של המורה, בעיה גדולה, מה נשאר לנו לעשות בשביל זה? ופה אני רוצה לספר סיפור עוד קטן, בשביל להבין מה בפועל קורה להם, וזה אני קורא לסיפור הזה סיפורה של יוד. ויוד היא קרובת משפחה שלי, אני מת עליה. באמת אוהב אותה. ולפני שנה וחצי היא באה אליי, היא יודעת שאני מורה להיסטוריה, היא באה אליי ואומרת לי, אייל, אייל, אתה חייב לשמוע, היה לי בגרות בהיסטוריה היום. ישר תפסתי שתי כיסאות, הזזתי את כולם הצידה, אמרתי, תספרי, נו. כי בדרך כלל היא מדברת איתי, האח הגדול, פייסבוק, כזה. אני אומר לה, נו, מה שאלו? אז היא מסתכלת עליי ואומרת לי, אתה יודע מי זה ביסמרק? שומו שמיים, הייתי מבסוט, לאללה, אמרתי לה, מה שזכרתי פחות או יותר, ביסמרק הוא ייחד את ה... אני זכרתי 220 נסיכויות, מה שהפך להיות פרוסיה ומשם גרמניה, משהו, פחות או יותר מה שאתם זוכרים, אני מתאר לעצמי, רובכם פה. ואז היא הסתכלה עם מבט כזה חצי מזלזל, והראש שלה הלך הצידה כזה, זה בסדר שאני מזיז את הראש? שהראש שלה הלך הצידה כזה, ושמעתי אותה מין מצטטת פסקה מהספר, ביסמרק נולד בשנת, לאשתו קראו כך וכך, הוא איחד 38 נסיכויות. וואו, הייתי ממש מופתע לטובה, אמרתי לה, תגידי יהודה, אבל מה הייתה המשמעות של ביסמרק? לפני מי הוא היה? אחרי מי הוא היה? הראש חזר, העיניים התחילו להתגלגל, ושמעתי אותה חושבת בקול רם, זה היה לפני החשמונאים או אחרי החשמונאים? עכשיו, אתם נורא צוחקים, אני מורה להיסטוריה, אני יודע שלומדים את ביסמרק ואת החשמונאים, את שניהם בכיתה י'. ככה זה תוכנית הלימודים, מישהו איכשהו ייצר, את שני הדברים האלה מישהו שם באותה כיתה י', אוקיי? אבל אם מבחינתה, אז מה קרה לה? תראו, יש לה עולם שלם, כן? העולם השלם הזה הוא עולם של עובדות. היה אדם כזה שקראו לו ביסמרק, אוקיי? ביסמרק, הייתה לו אישה כנראה, לא, אני לא זוכר. המדענים אומרים, זה שייך למכון לחקר ההיסטוריה הגרמנית במאות, כך וכך וכך, זה שייך לאזור הזה. הם אלה שידעו את כל הידע על ביסמרק. ואז כותבי תוכניות הלימודים הופכים את זה לידע בית ספרים, אומרים, בכיתה י' בהיסטוריה לבגרות וזה, אנחנו ניתן את הסקשן של זה ככה שזה תופס לך, יהיה אולי חצי שאלה על זה פעם ב4 שנים, ואז המורים בכיתה צריכים לארוז רגע את הסיפור של ביסמרק למין תבניות כאלה, כן? שיעורים, חצאי שיעורים, והתלמידים יושבים בכיתה. יש להם כל מיני תבניות כאלה שיושבות להם מראש, איזה תבנית חשמונאית כזאת. רוב הזמן הפליפרים של הקשב, זה, אני אומר להם, זה למבחן. הם פותחים את הפליפר, אתה כמורה, אם אתה מספיק מהיר, אתה משחיל מהר מהר את התבנית הזאת, נסגר. ומבחינתה, יוד, שאמרתי לכם שאני באמת נורא אהב אותה, היא לא זכרה, הדבר היחידי שלא זכרה זה אם התבנית דבוקה ככה או ככה. השאלה שלה לא הייתה איפה זה או מה. היא לא זכרה איך זה דבוק, ככה או ככה. ובמידה רבה אנחנו נמצאים בסיטואציה הזאת, ומפה אני עובר למה אפשר אולי לעשות. חכה רגע, אתה מלחיץ אותי. אז מה אפשר לעשות? אפשר להגיד עוד ועוד, עוד מבחנים, עוד מבחנים, עוד מבחנים. לזה העולם הולך, יש טרנד כזה גדול נורא, טרנד הסטנדרטיזציה, ואני שמח להראות לכם את השקף הזה. אם היה לי הרצאה יותר ארוכה, הייתי מראה לכם המון שקפים בתחום.
ככל ששמעתם על הסטנדרטיזציה, כן? המבחנים הבינלאומיים, הפיזה והמיצבים, והיום זה כבר בגני הילדים, בין 1971 ל-2004, אין הבדל ביכולות, פה זה לדוגמה, Trends in Average Reading, אוקיי? זה בקריאה, בגילאים שונים, הסטנדרטיזציה לא יצרה שיפור באלמנטים האלה. זה כבר היום עובדה, ואנחנו בעצם היום נכנסים לעידן שאפשר לכנות אותו, עוד לא ראיתי שמכנים אותו ככה, אפשר לכנות אותו לדעתי פוסט-סטנדרטיזציה, אוקיי? שכולם מחפשים, כולם מחפשים פתרון אחר. כולם, אני אומר לכם, מי, אני לא מכיר את שר החינוך, אבל את מנכלית משרד החינוך אני מכיר מצוין, ממנה ועד אחרון המורים, כולם מחפשים פתרון אחר, והם שבועים בתוך הדאטה הזאת שנקראת דאטה סטנדרטים. ואני רוצה להראות לכם מפה שלושה בתי ספר ששברו את כל המוסכמות. אני מראה לכם בתי ספר ציבוריים לחלוטין, לחלוטין ציבוריים, ללא תשלומי הורים, שמגיעים להישגים גבוהים מאוד, והם עובדים אחרת. ואני הולך לעשות את זה ככה כנקודות, אנחנו כזה בתערוכה, אז אני הולך להראות לכם שלוש תמונות כאלה, מיצגים של הבתי ספר האלה, על כל אחד אפשר ללמוד מן הסתם סמסטר שלם, אבל רק ככה להזמין אתכם להצטרף אליי לתחביב הגדול הזה, של לטייל בעולם ולראות בתי ספר מיוחדים. אנחנו, סביב השאלות האלה, ננסה בעצם להגיד, מי הוא בעצם המורה? אני ככה מסתיר. האם המורה היום צריך להיות מנהיג בבתי ספר האלה שנראה? האם הוא צריך להיות מנהיג? האם הוא צריך להיות, אני עוד רגע חוזר, אל תיבהל, האם הוא צריך להיות מוביל? אוקיי? האם הוא צריך להיות דמות להשראה? זה הדמות ההשראה שלי, שגדלתי, זה האיש הכי מחנך שלי שהיה לי, הוא היה דמות השראה, אבל אני חושב שצריך להיות משהו אחר, שהוא לא רק דמות השראה. ו... אחלה? לא? אתה יכול קדימה דווקא? זהו. הבית ספר הראשון הוא בית ספר שנקרא Unlimited, בית ספר בניו זילנד. זה נורא קשה להגיע עד ניו זילנד הרחוקה ולהחליט שאתה מוותר על איזה קרחון כזה או אחר והולך לבקר בבתי ספר. אז כל מי שאמר, וואי, איזה תחביב כיפי קודם, יבין שאתה מגיע לניו זילנד ואתה לא הולך לקרחון אלא הולך לבית ספר. ואני מאוד מאוד ממליץ עליו, כי קרחונים יש מלא ובהרבה מקומות, Unlimited כזה, יש רק אחד. בית ספר מרתק, מרתק, מרתק. הוא נמצא בתוך העיר, ממש בתוך העיר. ככה כמו האוניברסיטה בניו יורק, אתה מסתובב ברחובות ובכל מקום אתה רואה איזה מין משהו אחר של הבית ספר, ואני אסביר למה זה משמעותי. תראו איך נראית מערכת השעות בבית ספר הזה. יש לך בעצם 5 או 6 שיעורים בלבד. בכל השבוע, תלמידים לומדים 5 או 6 שיעורים. הם לומדים את הצבעים האלה בלבד. אוקיי, אדום, צהוב, סגול, שחור, ירוק, כחול. אין 15-20 שיעורים בשבוע, יש בסך הכל 5-6 שחוזרים על עצמם, ובכל צבע כזה, בכל צבע כזה יש לך אפשרויות בחירה רבות, משהו כמו 8-10. אתם יכולים לראות מין 3 כאלה, זה שם השיעור, שם המורה ואיפה זה מתקיים. ברצועה, בעצם זה קצת מזכיר אוניברסיטה, אבל ממש מגיל צעיר. לכל רצועה כזאת בהתחלה, מה שרשום פה, יש משהו שנקרא הום בייס. הום בייס, תראו איזה יופי. זה בעצם המקום שאל מול, אני אגיע לזה אחרי זה, אני אזכיר את זה כבר עכשיו, אל מול העולם הפתוח הזה, אני קורא לזה אקורדיון פתוח. כשהאקורדיון פתוח ויש רק שלל אפשרויות בלתי נגמר, אל מול זה יש לך הום בייס, חובה כל יום, קבוצה אינטימית, 15-17 חברים, עם מחנך שאתם יושבים ביחד. אוקיי? והמחנך הזה בעצם, הם קוראים לו LA, Learning Advisor. אוקיי? הוא ה-Learning Advisor of the Home Base. וה-Home Base מטרתו ללוות את מסע הלמידה שכל ילד בחר לעצמו לעשות. כל ילד בוחר לעצמו את מסכת השיעורים שהוא רוצה, ותקשיבו טוב, כל 5 שבועות המערכת הזאת מתחלפת. כל 5 שבועות המערכת הזאת מתחלפת, בבתי ספר בדרך כלל יש מערכת לשנה שלמה. ומה שזה יוצר מצב, זה יוצר איזה ביט נורא נורא נחמד, שהתלמידים נכנסים לשיעורים, יש להם יחסית הרבה שעות על אותו מקצוע, בסך הכל ל5 שבועות. זאת אומרת, תוך 5 שבועות הם מחליפים כבר את המערכת, והם נמצאים באיזה מין אטרף נורא נורא מעניין של למידה, ויכול להיות קורסים שיש להם, שאתה צריך לבוא נגיד, יש להם דרישות קדם, שאתה צריך לעשות חשבון אחד לפני שאתה בחשבון 2, אבל יכול להיות שגם לא, תלמד חשבון אחד לבד, ואם אתה רוצה תיכנס ישר לחשבון 2. אבל הקורסים הם נורא מגוונים, זה יכול להיות מאיך לכתוב CV,
ועד משהו בכלכלה, דרך ריקודי בטן, או איך ליצור סרטון יוטיוב. 5 שבועות, ביט מגניב, ומה שזה מייצר מצב, זה שכל כל העיר מסביב, וכל ההורים של הקהילה, מוכנים לבוא ולתת שיעורים. כי רק 5 שבועות, הרבה אנשים מוכנים לבוא רק ל5 שבועות. תיתן להם קורס עכשיו להעביר שנה שלמה, אז אף אחד לא מוכן. ואז בעצם 50% מהמשאבים בבית ספר, 50% מהמשאבים בבית ספר הם על ידי הקהילה מסביב. הם על ידי החנות אופניים. והאימא שהיא מייצרת משחקי מחשב. וכולי וכולי וכולי. תפקיד המחנך פה הוא בעצם לסייע לסטודנט, אתם רואים את התלמידים בתוך ההום בייס, ותפקיד המחנך הוא בעצם להיות ה-learning advisor, לעזור לתלמיד לבחור מה הוא רוצה לעשות, מה הוא רוצה ללמוד, מה הוא רוצה להתפתח. אגב, הם גם מאפשרים לא להיכנס לאחד מהשיעורים, ולקחת מעודדים כל סמסטר שתיקח לעצמך גם נושא אישי שאתה רוצה ללמוד אותו בצורה עצמאית, ואל תיכנס לכל הדברים, פשוט תלמד את זה בצורה עצמאית. זאת אומרת, בעצם פיתוח של יכולות למידה. יש פה איזושהי דמות מחנכת אחרת, שהמטרה שלה היא אפילו לא להיות דמות השראה, אלא ללוות תהליכי למידה. אוקיי? משהו חדש? לדעתי לא קשור לכן או לא. כאילו אם חוזרים לברכת. אוקיי? זה ללוות תהליכי למידה, כי בעצם שלל ההזדמנויות נמצא שם. סתם דוגמה, בילדים שהם לומדים לזמן אישי, מי שרוצה אחרי זה לקחת את המצגת ממש בשמחה, היא פה על המחשב. צילום, המלחמה הקרה, music composition, אוקיי, אלפי דברים שתלמידים יכולים לקחת. ותראו, the one-on-one waiting, ה-home base הזה נפגש כל שבוע, וגם המחנך נפגש כל שבוע לחצי שעה עם הילד, להיות ה-learning advisor שלו. שמתי בירוק מה שממש חשוב, הוא מדבר איתו על relationships, what you've done over the week, progress you've made in your inquiry or LDE, זה הנושא האישי הזה, classes, איזה שיעורים אתה לוקח, new learning, דברים חדשים שלמדת, your digital portfolio, אתם יכולים לראות, זה המסך מחשב של המחנכת טניה, ובעצם דרך המחשב, דרך הלפטופ, היא רואה איפה נמצא כל ילד בדברים, ואפילו יש ילדים שכותבים עכשיו איזה משהו בבית, והיא יכולה לתקשר איתם דרך האינטרנט, issues, סיפורים שיש לו, careers, what support can be offered to you, בעצם המחנך כדמות שמלווה את התהליך. קפיצה גדולה לארצות הברית, דומה אבל שונה. אנחנו מדברים בעצם על רשת של בתי ספר שנקרא Med Schools, או החברה נקראת The Big Picture Company, רשת של בתי ספר ציבוריים. אני כבר אגיד ואומר, הם התחילו כרשת לבתי ספר לנוער בסיכון אפילו. 70% מהבוגרים שלהם הם דור ראשון במשפחה שמגיע לקולג'. זאת אומרת, הסבא לא היה והאימא לא הייתה בקולג' והם הראשונים במשפחה, אז אתם יכולים לדמות את צבע האור של רוב החבר'ה בתוך הבית ספר הזה, זה המצב בארצות הברית. ובית ספר מהפכני מאוד מהבחינה הזאת, יש לו כבר 70 אפילו, שני החבר'ה היהודים היקרים האלה הקימו את הרשת הזאת, כן? ובעצם, the MET is a group of small innovative public high schools in Providence, Rhode Island. Each student develop a personalized curriculum, אוקיי? שוב פעם, דומה, כן? יש איזה קוריקולום אישי לחלוטין, based on their interest and extensive projects in real world setting. מה שקורה זה בפועל כזה דבר. התלמידים במט סקול מגיעים לבית הספר 3 ימים בלבד. יומיים הם בכלל בקהילה. לדוגמה, חלקם הולכים למוזיאון. אוקיי, מגיעים למוזיאון, יש את החבורה של המוזיאונים, והם בעצם הופכים להיות שוליות שלהם. קצת החזרה של למידה, זה כאילו נשמע חדשנות בחינוך, אבל שולייתנות היה עוד לפני שמישהו בכלל חשב לקרוא לבית ספר בית ספר. כן? כשהחבר'ה הולכים לצוד, אז היו מצטרפים אליהם, נכון? ללמוד. דרך המקום של השולייתנות הם מגיעים לתוך המוזיאון, והם מביאים פרויקטים ושאלות על צבע, על חומרים, על כל מיני דברים לתוך הבית ספר, ובעצם התפקיד של המחנך הוא לעזור לתלמיד למצוא את המקום בקהילה שבו הוא רוצה לבוא ולהתפתח וללמוד. אוקיי? זה גם הם קוראים לזה advisors, כשהמטרה היא באמת שיהיה לכל תלמיד, שיהיה לכל תלמיד איזשהו מקום להתפתחות באמת אישית. אוקיי? מה שבית ספר אף פעם לא יוכל לתת, ואם הוא ירצה לתת אז הוא יהיה בית ספר פרטי שעולה המון המון כסף. אוקיי? בעצם הם אומרים, העיר היא הבית ספר. העיר, כל העיר זה הבית ספר. אנחנו פה הבית ספר,
זה רק להיות המחנך שלך, רק להיות בעצם ה-learning advisor הזה שלך. אוקיי? רק להיות המקום שאם אתה פותח את האקורדיון הזה הכי גדול, אז אנחנו פה בשביל להיות איתך רגע באינטימיות שלך, מה שאף פעם לא יוכל לעשות המחשב, לא יודע, לא יכול לדמות את זה לפחות, אוקיי? את המקום שיש לך מישהו שרואה אותך, שמתבונן לך בעיניים, שמבקר אותך בבית, שהוא נמצא איתך. והם מצליחים לייצר את זה ברמה של המשאבים, קבוצה של 15-17 תלמידים, כי הבית ספר פועל רק 3 ימים. ואין ספרייה, ואין מגרש ספורט, והכל בעיר. תפקיד הבית ספר זה לעשות את הדבר הזה. אוקיי, בוא נמשיך רגע. אז אתם יכולים לראות, בבית ספר יש מעין רשימה כזאת, כן? רשימה של 300 ארגונים, בית ספר בדרך כלל 200 תלמידים, 300 ארגונים שבעצם מוצאים לתלמידים, והתלמיד גם יכול להציע ארגון חדש וליצור את הקשר. הקשר הוא מאוד מאוד רציני עם המנטורים האלה, רואים שהם לא סתם, זה לא לבוא לנקות את המוזיאון, כן? אני מתכוון לשלוח לכם, חבר'ה, אם שולחים לכם למוזיאון, אז זה לא סתם לבוא לנקות, אלא הם באמת לומדים קצת אוצרות, והם לומדים שיווק, והם לומדים את כל מה שצריך ללמוד במוזיאון, כמובן אומנות. ואתם יכולים לראות דברים מסוימים, ממוסך ועשיית קולנוע, דרך ביתים יותר חברתיים. אני ביקרתי בחברת הנדסה, כל מיני דברים שיש שם. כל היום שלהם נבנה בהתאם לדבר הזה. בעצם התלמידים עובדים על, ב3 ימים שהם בבית ספר, הם עובדים על פרויקטים שהם מכינים ליומיים שהם בשטח, וככה בעצם נוצר הדיאלוג הזה, אני לא נכנס לכל פרט ופרט. וזאת היא ממש אחראית על הקשרי קהילה, ומצאתי, זה לא פרסומת להיית, זה מצאתי אצלה איזושהי עיקרית, וזה נורא מצא חן בעיניי, אז אמרתי לה, הנה, זה היה אדוויזור, נכון? אז היא אמרה לי, במידה רבה, as you climb the ladder of success, check occasionally to make sure it is leaning against the right wall. זאת אומרת, תפקיד המחנך פה, הוא לא ללמד אותך, ולא להגיד לך גם כן או לא, אלא לבדוק איתך, כן? לבדוק איתך, שבמסע, לאן אתה הולך, שאתה באמת, אתה הולך לכיוונים שאתה רוצה ללכת. כי הרבה פעמים בבתי ספר האלה, התלמידים באים, אומרים, אני רוצה להיות דוגמנית, או אני, או דברים מהסוג הזה, ואז יש במחנך איזשהו מקום שהוא יכול לעבוד עם. והבית ספר האחרון, בית ספר שאני מאוד מאוד אוהב, אגב, המצקול היה השראה לנו פה לפני 8 שנים בבת ים, בייסוד של החינוך האישי, אני לא יודע במיוחד אם יש פה חבר'ה מבת ים, אני אתאר לעצמי. יש פה כמה בתים, מן הסתם, יש פה כמה בת ימים. תמיד שאני שואל אם יש פה מישהו מבת ים, זה נשמע כמו כזה, כן, כאילו אני פה עושה איזה סטנדאפ, אבל, אז מי שמכיר את החינוך האישי בבת ים, המצקול במידה רבה היה נר לרגלנו בתחילת הדרך, והיום את הבית ספר המוזר הזה שנקרא הייטקאי, היום אני מתעסק איתו מאוד מאוד לעומק, דווקא פה אצל השכנים בחולון, בספטמבר הקרוב אנחנו פותחים בית ספר, את בית ספר הייטקאי הישראלי הראשון. היה בדיוק כתבה גדולה לפני 3 שבועות במעריב, אם מישהו יצא לו לקרוא, ואם לא, לא משנה כל כך. אני מקווה שעוד תשמעו על הבית ספר הזה הרבה. זה בית ספר שאנחנו בערך 2 שנים מאחורי הקלעים כבר פועלים לעשות אותו, ובגדול מי שמנכלית עיריית חולון, חנה הרצמן, ומנכלית משרד החינוך שהייתה במחוז תל אביב, דלית שטאובר, עומדות מאחוריו. וזה בית ספר מאוד מאוד מסעיר. כל מנהלי חולון וכל הצוות של בית הספר החדש נוסעים בפסח ממש לבקר שם גם. מדובר על בעצם כפר שלם של בתי ספר, K-12, זאת אומרת, יש להם כבר היום גן ילדים, יסודי, חטיבות ביניים, תיכונים. תמשיך. ואני לא נכנס לכל הפרטים, הזמננו נורא קצר, אבל זה רק ככה, אנחנו מדברים בעיקר על דמות המורה, אבל תראו איך הם מגדירים את המורה. Teacher is a designer. המורה כמעצב. המורה הוא זה שמעצב את החדר שלו, את תוכנית הלימודים שלו, את ה... הוא... זה הסיפור. זה הסיפור. הוא מספר את הסיפור. ובהייטקאי אין חדר מורים, אבל בכל כיתה, הכיתה היא של המורה, והוא יכול לעצב אותה ככה, כמו שהחדר הזה מעוצב. ממש. והוא מקבל כסף, במקום שיהיה חדר מורים ויקנו דברים לספרייה, הוא מקבל כסף ואומרים לו, תקנה מה שאתה צריך לכיתה שלך. אז לאט לאט הוא אוסף דברים שמתאימים לו, ובפינה של הכיתה שלו יש לו את החדר ממש שלו גם. אוקיי?
וזה דבר מאוד מאוד מיוחד, והוא באמת מעצב את סביבת הלימודים. איך הוא מעצב את סביבת הלימודים? הנה, בחרתי תמונה במוזיאון. בגדול הם עובדים בצמדים. יש את הכיתה הזאת ואת הכיתה נגיד שם, ואז בעצם מה שקורה זה כזה דבר. אני מסתובב ואני שומע שחסר דם בבנק הדם. קורה לפעמים, נכון? ואז רוצים לעשות מסע לתרומת דם. ואני נכנס לכיתה ואני אומר לתלמידים שלי, אני מורה לביולוגיה ויש לי עוד מורה לאומנות שאנחנו עובדים ביחד, ואנחנו אומרים בוא עכשיו ניקח שבועיים שלושה, וכל מה שנעשה בשבועיים שלושה האלה זה נדאג שיהיה יותר דם בבנק הדם. זאת אומרת, יש פה היבט חברתי מאוד מאוד משמעותי, נכון? אבל בעצם כל הלימודים, הם קוראים לשיטה הזאת PBL, Project Based Learning, שיטה שאנחנו עובדים איתה הרבה, בעצם יש פרויקט עכשיו, הפרויקט הוא להביא עוד דם לבנק הדם. עכשיו בוא נשבור את הראש איך עושים את זה. וכל הלמידה הפורמלית נכנסת לתוך המהלך הזה. לדוגמה, אני כמורה לביולוגיה מכניס את כל הסוגיה של מה זה מחלות דם, מחלות גנטיות, מחלות דם, איזה סוגי דם, אוקיי? מה זה המוגלובין, מה זה תאי דם אדומים, לבנים, כמה דם יש בגוף הדם, כמה דם אפשר להחליף בגוף האדם, אוקיי? וכולי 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 וכולי. אוקיי? המורה לאומנות מלמד איך לעשות כרזות חברתיות. במהלך השבועיים האלה גם נסענו לבקר בבנק הדם וראינו מדענים אמיתיים, כדי שילדים יראו מה זה אומר להיות מדען בעולם הזה, הם יראו מדענים אמיתיים שמצילים חיים כי הם עובדים בבנק הדם. אחת האימהות היא גם אשת שיווק, היא עזרה לנו לחשוב איך אנחנו משווקים את האירוע הזה. אוקיי? ובעצם אנחנו מייצרים סיפור, אני כמורה מעצב סיפור, שאני אומר אנחנו הולכים לתרום דם בבנק הדם, ואת כל תכני הלימוד אני מעצב בהתאם לזה בתוך הכיתה שהצבתי אותה בעצמי. פתאום המורה הופך להיות דמות. פתאום המורה מוביל תהליך למידה. פתאום המורה מקבל מחדש את הכוח שלו להניע אפילו, הייתי אומר, תשוקה. ממש ככה, תשוקה ללמידה, תשוקה לאהוב את הדבר הזה. פתאום ברור בשביל מה אנחנו לומדים, מה שלומדים. גמרנו עם בנק הדם, אנחנו הולכים לבדוק האם היה מזוהם. ואת כל הכימיה נעשה דרך זה, ואת כל ההיבטים התרבותיים של זה, וכו' וכו'. אז בואו נסכם. אני חושב שהיה תפקיד המורה הוא לא לומר כן ולא לומר לא. זה פשוט לא רלוונטי. אני חושב שמורים גם שאומרים כן וגם שאומרים לא, זה כן ולא בהיבט הברכתי שהערב הזה עוסק בו. זה כבר לא... הם לא עוברים בכלל את הקהל שלהם. אני חושב שמה שהם יכולים לעשות זה ללוות את היכולת להגיד כן או לא. זאת אומרת, הם יכולים לעזור לבן אדם להתפתח בתובנות שלו על מה כן ומה לא. ורק להעצים אותו שם. זה תפקיד מאוד מורכב. אמרו לי 3 דקות וזה, עברה רק דקה. הדבר השני זה התנועת הקורדיון הזאת, כן? שאפילו שמתי את היציק הזה ככה שתזכרו, כי זה בין לפתוח לעולם, להגיד לו הכל פה בשבילך. באמת כל העולם, זה הכל פה נמצא רגע, הכל כבר בכף היד. לפתוח לו את העולם, אבל לא רק. זה לעזור לו ליצור משמעות בתוך הריבוי הזה שנמצא בעולם. איך הוא עוזר לו להבנות איזושהי משמעות, ודווקא שם זה... זה בסוף להגיע לאקורדיון הסגור, זה בסוף להגיע לעמוד השדרה, לציר הפנימי, למקום שאני יכול באמת להבנות משמעות בתוך עולם הידע. לראות ולהעריך את הייחודיות שבאדם. אני חושב שזה גם משהו שמערכת חינוכית היא הרבה פעמים גם נכשלת שם, כי היא מפספסת המון תלמידים. בעיקר את כל מיני, היא רואה קצת הקצוות, אבל היא מפספסת בעיקר את האמצע. איך אדם בסוף צריך שיראו את הייחודיות שלו? הייחודיות שלו זה את מה שהוא טוב, את מה שמרתק אותו, את הדעות שלו. איך המחנך יכול לתת לזה לידי ביטוי? להנחות קהילת לומדים, להנחות מין קבוצה כזאת, כי זה לא הום סקולינג מה שהראיתי פה, כן? זה לא כל אחד יתפתח לאן שהוא רוצה וזהו. זה מאוד חברתי, זה מאוד קבוצתי, זה מאוד קבוצה שמנסה לסייע לכל אחד להביא את הייחודיות שלו לידי ביטוי. איך מנחים קהילת לומדים כזאת? תפקיד אחר לגמרי מהמורה. מאוד... אני עובד עם אלפי מורים בארץ. אלפי מורים בארץ, אנחנו מלווים 156 בתי ספר בכל רחבי הארץ בתהליכי שינוי. זה לשנות ממש את תפקיד המורה בצורה דרמטית, ממקום שמדבר 80% מהזמן למקום ש...
מדבר 20% מהזמן. מסובך מאוד. מאוד מאוד מסובך. וגם האחד על אחד, איך לעבוד עם תלמיד אחד על אחד. מורים נורא מפחדים מזה הרבה פעמים. והיום גם בעקבות המהפכה שהייתה בבת ים, זה אף כאן נכנס, השעה הפרטנית, למי שזה אומר. ולקשר לאתגרי החיים, להפוך בעצם את כל הסיפור הזה לרלוונטי. לרלוונטי עבור הילד ולרלוונטי עבור לעולם. זה 12 שנה כפול 6-7 שעות. זה ים, ים, ים בזמן. שתלמידים רק מחכים לגמור את הלימודים. ושהם רוב הזמן יושבים ומקשיבים. זה לא שפוי בעיניי. וזה הולך להשתנות, כי העולם משתנה בקצב מסחרר. ואני מקווה שנצליח לספר עוד הרבה סיפורים כאלה, גם מישראל, כי דווקא ישראל קוראים גם הרבה דברים מעניינים, למרות שמכפישים אותם מאוד, אבל לקראת פסח רציתי לקחת אתכם לטייל קצת בעולם. אז תודה. תודה אייל על הטיול הזה, ואני רוצה מיד להזמין את רמי, את דוקטור רמי גודוביץ', שהוא עוסק בפילוסופיה אנליטית עם אוריינטציה לשאלות בנושא חינוך וחברה, והוא ידבר קצת על איך הפילוסופיה מתייחסת היום לשאלת הסמכות. רמי, בבקשה. כן, לשאול איך הפילוסופיה מתייחסת לשאלת הסמכות, זה בערך כמו לשאול איך הפוליטיקה מתייחסת לשאלת הכיבוש. זאת אומרת, תלוי מי אתה מדבר. בכל מקרה, בזמן שאתם הייתם עסוקים בביסמרק ובחשמונאים, וצחקתם על אותם תלמידים, אני גיליתי שבת ים זה לא בחולון. אז אני מתנצל. אני רוצה לשאול כאן את השאלה, באיזה מובן סמכות היא הכרחית לאפשרות הלמידה ולאפשרות החינוך, ואני רוצה לעשות את זה דרך הצגה של בעצם דיאלוג, לנתח דיאלוג בין שתי עמדות. העמדה הראשונה זה עמדה שאפשר לקרוא, אני אכנה אותה פי, כי אחרת אני אגיד מילה מאוד ארוכה הרבה פעמים, עמדת הפרוגרסיביסט, מה שקוראים בארץ לפעמים חינוך פתוח, והעמדה השנייה זה עמדת השמרן, שאולי נקרא לו שמרן או שנקרא לו סי. עכשיו, הדבר הראשון, רק בשביל לאפיין את העמדות, הפרוגרסיביסט, זה מישהו שחושב שמטרת מערכת החינוך היא ליצור בני אזרחים טובים בחברה, אנשים מוסריים, אנשים ערכיים, אנשים מקוריים, אנשים יצירתיים, אנשים רגישים, ולא רק לעשות מקסימליזציה של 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 איזה שהם משיגים ניתנים למדידה. עכשיו, אבל אני לא רוצה לדבר מי מאיתנו אוהב איזה עמדה, זה לא מה שמעניין אותי כאן, אני רוצה להתעסק, באמת לנסות לנתח את השיקולים שעומדים תחת כל אחת מהעמדות. השמרן הוא מישהו שחושב שפי הוביל לאובדן סמכות המחנך, ושסמכות המחנך היא תנאי הכרחי לאפשרות התהליך הלמידה, התהליך החינוכי. עכשיו, השאלה שאני רוצה להתעסק בה, זה בעצם, אפשר להגיד, זה השאלה, לא האם התפקיד המחנך הוא להגיד לא, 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 להגיד כן, אלא מה המשמעות של להגיד כן ולהגיד לא. ובשביל זה אני אעשה טיול מאוד מהיר, אני אצטרך, זה הבעיה בלעשות הרצאות כאלה קצרות וכלליות בפילוסופיה, שאתה לוקח את כל הטיעונים שעומדים ביסוד העמדות שלך, ואתה פשוט זורק אותם לזבל ורק מספר, יודעים, יש לי טיעון, יש לי מיליון דולר בבנק, בואי נלך לשתות קפה. אז יש לי, אני ארמוז על הטיעונים, אני אציין אותם, אבל אני כמובן לא אוכל לפתח אותם כאן. אז הטיעון הראשון שעומד ביסוד העמדה P, העמדה הליברלית, העמדה של החינוך הפתוח, הוא הטיעון שאומר, התהליך, תכנים מנטליים, תכנים נלמדים, הם לא ישים שעומדים מנותקים זה מזה בתודעה, במחשבה, במערכת הקוגניטיבית של הפועל. תכנים מנטליים הם ישים, בעצם המערכת הקוגניטיבית שלנו היא מערכת הוליסטית מורכבת שבה תפיסות חוש, אמונות, כוונות, רציות, אהבות,
ערכים אסתטיים, אתיים, כל הדברים האלה הם חלק מאיזושהי, אנחנו קוראים לזה, תיאוריה כוללת, ותנאי הזהות שלהם, כלומר, הזהות של כל אחד מהמרכיבים המנטליים היא חלק היא נקבעת בהתאם למקום שלו במערכת הזאת. וזו תפיסה שמכל מיני סיבות, הרבה מאוד זרמים בפילוסופיה ולא בפילוסופיה, מקבלים היום, ובעצם, איך שהיא רלוונטית, אני לא אתן את הטיעון לעמדה הזאת כאן, אבל אני רק אגיד איך שהיא רלוונטית כטיעון שעומד ביסוד העמדה הליברלית, עמדת פי בחינוך, היא כיוון שאם באמת האמונות שלנו, היכולות שלנו, התפיסות שלנו, הרצונות שלנו, אם הדברים האלה הם לא ישים מנטליים בדידים, אז הם קשורים אחד לשני בקשרים, כל מיני קשרים כמו קשרי הצדקה, האופן שבו האמונה שלי והכוונה שלי מביאות אותי לבחירת מהלך התנהגות אחד ולפסילת מהלכי התנהגות אחרים, הוא בגלל שלאור הערכים שלי ולאור האמונות שלי, המהלך הזה הוא מוצדק. כלומר, המושג שמשחק תפקיד מרכזי בתמונה כזאת של המנטלי, הוא מושג ההצדקה. עכשיו, מזה מסיק הליברל, אותו פי שאני מדבר עליו, איש החינוך הפתוח, שתפקיד המורה לא יכול להיות לבוא ולכפות את התכנים הנלמדים מבחוץ, כיוון שהזהות עצמה, המשמעות של התכנים המנטליים, היא בהתאם למקום שלהם בתיאוריה הכוללת. ולכן צריכה להיות איזושהי, אני אקפוץ קדימה כמובן, צריכה להיות איזושהי דמוקרטיה בתהליך החינוכי. התלמיד חייב לפגוש את התכנים הנלמדים באיזשהו חלל שבו הוא נמצא כשווה בין שווים מול המורה, והוא נמצא בעמדה לבקר, לשאול שאלות, לפקפק, לדרוש הצדקות, להציע אלטרנטיבות, ורק ההקשר העשיר הזה הוא הקשר שבו תהליך הלמידה הוא אפשרי. כלומר, אם אתה לא תציג את התכנים הנלמדים למורה במערך ההצדקה שקובע את הזהות שלהם, בעצם לא עשית למידה, הכנסת תכנים שהם לא באמת תכני תודעה, הם רק נראים לך כמו תכני תודעה, אבל הם לא נמצאים בתודעה של התלמיד בחלק הרלוונטי של תמונת העולם שלו. סתם הכנסת לו, זה כמו לנסות להשפיע על מחשבתו של מישהו דרך זה שנשתי לו גול על הראש. היא לא קשורה בשום דבר לתודעה שלו, היא לא קשורה בקשרי הצדקה, נימוק, ביסוס. זאת העמדה, זה הטיעון שעומד ביסוד העמדה הפרוגרסיביסטית. אבל בטיעון הזה טוען השמרן יש בעיה. והבעיה היא עוד מהלך שרבים, אם יש כאן קהל, לא משנה אם הוא בא מתחום המתמטיקה או בא מתחום האומנות, המהלך הזה מוכר לרובנו היום, הוא מהלך מאוד דומיננטי במחשבה של ה-50-60 שנה האחרונות, וזה המהלך שוויטקנשטיין ניסח אותו בלהגיד, לכל הסבר יש סוף. אנחנו לא יכולים, מערך ההצדקות שעומד תחת תמונת העולם שלנו, ולא משנה אם אנחנו מדברים עכשיו על השאלה איך נכון לייצג אובייקט באומנות, איך נכון, או אנחנו אומרים על השאלה מה נגזר מהוכחה מתמטית. וכאן באמת המאמר עצמו שאני בעצם מספר לכם עליו כאן, הוא מתמקד בדיון הזה ברמה, בשאלה דווקא שקשורה לאיזה דוגמה יפה מתוך המתמטיקה, מתוך דוגמה שהציע לי פעם פרופסור מאיר בוזגלו, שאם מישהו מתעניין אני יכול לספר אחר כך, זה מהאלכסון של קנטור. ובעצם מה שהדוגמה הזאת מראה במתמטיקה זה שגם במתמטיקה השאלה אם מסקנה מסוימת נגזרת מהנחות מסוימות, זאת אומרת כשיש לנו הוכחה במתמטיקה אנחנו יכולים לראות את ההוכחה כדרך להסיק את, לקבל את ה, לגזור עלינו לקבל את המסקנה, ואנחנו יכולים גם לקבל את ההוכחה, להגיד יש לנו סיבות בלתי תלויות לחשוב שהמסקנה הזאת היא לא קבילה, ולכן בעצם ההוכחה עצמה אנחנו יכולים לראות אותה כמשהו שמוביל אותנו לפקפק במישהו מההנחות שלה. ולמה חשוב הדוגמה המתמטית? כי באומנות כולנו, אתם יודעים, באומנות הרעיון שאומר אין אלגוריתם, אי אפשר לעשות קודיפיקציה, אי אפשר לעשות פורמליזם לשאלה מהו מהלך מוצלח באומנות, אז באומנות הרבה פעמים אנשים חושבים, טוב, נהיה פוסט-מודרניסטים.
לא נורא, מה זה כבר אומנות? אז כן, נגיד, זה גם נורא נורא חשוב אומנות, אבל עדיין אנחנו מניחים שלמשל, שאלה של מה זה משמעות בשפה, מה זה הוכחה במתמטיקה, יש לה תשובה יותר אובייקטיבית. החשיבות של הדוגמה המתמטית היא שהיא מראה שבעצם המהלך הזה הוא across the board, הוא מהלך כולל לגמרי. ולכן בעצם מה שהמהלך הזה השמרן משתמש בו בשביל להגיד לליברל, תקשיב, כל הצדקה מגיעה לסוף. המחנך חייב להיות יכול לפנות לאמצעי התניה של התלמיד והכוונה של התלמיד שהם לא רק מבוססי הצדקה. וזה בעצם המהלך השמרני. עכשיו, אבל מה הבעיה במהלך השמרני? במהלך השמרני יש שתי בעיות. והוא מעלה אותי בעצם בעצם התרומה של המהלך שאני מציע. קודם כל אנחנו מכירים, הבעיה הראשונה במהלך השמרני, הבעיה הקטנה, זה, אפשר לקרוא לזה 1984 של ג'ורג' אורוול. אם באמת מה שחסר לך בשביל אפשרותו של התהליך החינוכי, זה פשוט סמכות במובן של הכוונה חיצונית מחוץ למעגל השיקולים וההצדקות, אז למה שלא תלמד את התלמיד ששתיים ועוד שתיים הם חמש, כמו שמציע ג'ורג' אורוול ב-1984. אבל שתיים ועוד שתיים הם לא חמש, גם אם אתה תשכנע את התלמיד שהם כן. וזה מוביל אותנו לבעיה יותר חמורה, והבעיה היותר חמורה היא ש אם אתה בעצם, כמו שראינו בהתחלה, אם בסך הכל אתה חושב שאתה עכשיו הולך להשלים את מה שחסר בתמונת ההצדקות, כיוון שגילית שלכל הצדקה יש סוף, דרך כך שאתה תציע, תכפה על התלמיד תכנים במרכאות כפולות, שימו לב, יש כאן מרכאות כפולות, בלי שום קשר למעגל ההצדקות, אתה בעצם לא הוספת לתלמיד שום דבר. אתה לא פתחת בעיני התלמיד דרך חדשה לראות את העולם, לא הענקת לתלמיד יכולות חדשות, אתה פשוט הפכת את התלמיד לסוג של זומבי. והבעיה בזומבי זה שהוא לא יצור חושב, והוא לא יצור פועל, ובעצם המהלך השמרני, הוא שם את האצבע על בעיה אמיתית שיש בתפיסה הפרוגרסיביסטית, בתפיסה הליברלית, אבל הוא לא הצליח להציע פתרון. עכשיו, איפה אנחנו יכולים לחפש פתרון? הטענה המרכזית שלי זה שיש איזושהי הנחה שהיא משותפת לשמרן ולליברל ולפרוגרסיביסט. אני מקווה שאתם לא מפספסים, כי כל פעם אני קורא להם בשמות אחרים. אבל השמרן נשאר שמרן. וההנחה היא שמערך ההצדקות, שמושג הרציונליות שלנו, מתמצא במהלכים ניתנים לקודיפיקציה, במהלכים פורמליים, במהלכים שאפשר לתאר אותם בעזרת קבוצה סופית של עקרונות, של צעדים באמצעות איזשהו, צעדים באמצעות איזושהי קבוצה מוסכמת של כללים, כללי הלוגיקה, כללי הרציונליות, איך שלא נקרא להם. עכשיו, הליברל חשב שאנחנו חייבים להיצמד לכללים האלה, כי אם לא ניצמד לכללים האלה, אנחנו נצא מהמעגל הרציונלי, וזה היה הטיעון שעמד ביסוד התפיסה שלו. השמרן חשב שכיוון שהעקרונות הרציונליות, כשהם נתפסים ככה, בצורה הזאת, כיוון שעקרונות הרציונליות הם לא מספיקים, אנחנו חייבים לפנות לדרכי כפייה על התלמיד שהם פשוט נגיד דרך עונשים, דרך דרכים לא רציונליות כדי להכווין את התלמיד. שניהם הסכימו עם ההנחה שרציונליות מתמצאת במה שניתן לקדד אותו, במה שניתן לתאר אותו בעזרת מערכת אפריורית של כללים. מה האלטרנטיבה? בשביל לתאר את האלטרנטיבה אני אשתמש באיזושהי דוגמה מאוד פשוטה. אני רוצה, בוא נדמיין עכשיו, בלי להניח הרבה הנחות, בלי להכניס הרבה הנחות לתוך הסיפור, בוא נדמיין משחק מאוד פשוט שילדים משחקים אותו. על השולחן יש קבוצה של עפרונות. הילדים למדו בעל פה את סדרת המספרים הקרדינליים, 1, 2, 3, 4, 5 וכן הלאה, עד נגיד 20. יש לנו קופסה עם 12 עפרונות, תמיד על הקבוצה, אף פעם לא יגמרו להם הקרדינליים, אוקיי? לצורך העניין. על השולחן מניחים קבוצת עפרונות, ועכשיו המשחק הוא כזה, הילד אומר 1, 2, 3, וכל פעם מצביע על עיפרון אחר. עכשיו, המשמעות היחידה של 1, 2, 3 בשביל הילד זה שהוא למד את המספרים בעל פה,
והוא למד להגיד אותם לפי סדר, כמו שאנחנו לומדים שיר, גם בלי לדעת את המשמעות של המילים שלו. עכשיו, המשחק הוא כזה שהילד כל פעם לוקח עיפרון, ומישהו יכול להגיד, הוא עשה טעות. אנחנו לא חייבים להתייחס לביטוי, הוא עשה טעות, כי בשפה שלנו אנחנו יכולים להתייחס לזה כמו מילה אחת ארוכה. הוא עשה טעות, אומר, המשחק עובר לילד הבא. הוא עשה טעות אם הילד ספר, אם הוא רואה שהוא אמר את אותו מספר קרדינלי פעמיים, או אם הוא דילג על אחד המספרים, או אם הוא דילג על אחד העפרונות, או אם הוא ספר עיפרון פעמיים, וזהו. זה השימוש היחיד שיש בביטוי, הוא עשה טעות. עכשיו, אנחנו יכולים לדמיין איזה ילד מקורי, והילד הזה פתאום מגלה, במרכאות כפולות, גם הביטוי מגלה, הוא עדיין לא מפורש כאן, הילד הזה טוען שצריכים לשנות את המשחק, ושאם פעמיים ספרו, ילד ספר את ספר, גם, שימו לב, המילה הזאת היא לא מפורשת עדיין, אם ילד פעמיים ספר, כלומר שיחק, עם קבוצת עפרונות על השולחן, את אותו משחק, והמספר הקרדינלי שהוא האחרון שהוא קרא, היה שונה בשני המקרים, אז גם אפשר להגיד הוא עשה טעות. עכשיו אנחנו בעברית יכולים לספר את הסיפור שהילד הזה גילה, או כיוון שהוא חשב על איזושהי הוכחה, או כיוון שהוא פשוט גילה את זה בדרך אינדוקטיבית, הוא גילה שאם מישהו לא ספר את אותו מספר עפרונות פעמיים, אם מישהו הגיע לתוצאות שונות, אז אין כאן, אז בטוח שהוא עשה טעות איפשהו. הילד הזה מתחיל להבין מה זה אומר טעות, הילד הזה מתחיל להבין מה זה אומר לספור. עכשיו אנחנו צריכים לשאול את עצמנו את השאלה הבאה. מה נכון כאן? בואו נגיד את הכן ואת הלא שלנו. האם נכון להגיד שהילד גילה תגלית על המשחק כפי ששיחקו אותו עד עכשיו? האם הוא גילה איזה משהו שהיה מובלע במשחק? עכשיו, או שהילד בעצם משנה את המשחק, הרי אמרנו שהביטויים האלה לא מפורשים מחוץ למשחק. עכשיו אנחנו יכולים לדמיין שתי תשובות, יש לנו שתי אינטואיציות. מצד אחד אין שום דבר דפקטיבי במשחק כמו ששיחקו אותו עד עכשיו. אני יכול לתת לכם אנלוגיה. אנחנו יכולים לדמיין שמישהו יציע, והצעות שבאמת עלו, שלמשחק הכדורגל צריכים להכניס מצלמות. כיוון שלפעמים השופט לא רואה פנדל, למשל, או לא רואה גול. עכשיו, אנחנו יודעים שלהצעה הזאת קמו הרבה מתנגדים. המתנגדים אמרו, מה הרעיון שיש לנו כאן של אמת כדורגלית? מה, תלך עכשיו ותגלה שלפלא במשחק הגדול שלו שם היה איזה פנדל, ועכשיו מישהו היה לו שם איזה מצלמה, ונשנה את הוצאת המשחק ומשחק מלפמי... משהו, זאת אומרת, אנחנו יכולים לדמיין כאן שתי תגובות. מישהו אחד יכול להחזיק בשכנוע עמוק שהמשחק, שגילינו איזושהי אמת במשחק. אני עם זמן? עוד שתי דקות? אוקיי. מישהו יכול להרגיש, איך אומרים? To hold fast, לחוש במלוא העוז שמשנים לו תמיד, סליחה. נתחיל בשני. מישהו יכול לחוש בכל העוז שוודאי יש לנו, אנחנו שואלים אם היה פנדל או לא היה פנדל. אנחנו יודעים מה זה פנדל, ואם יש לנו אמצעים יותר טובים לגלות מה זה פנדל, לא יכול להיות שום סיבה בעולם לא לאמץ את האמצעים האלה. מצד שני, מישהו אחר יכול להגיד אלוהים. לא, לשופט, לשיפוט השופט יש תפקיד מכונן במשחק הכדורגל. אני יכול להעיד על זה. אני הייתי שנים רבות ג'ודאיסט, הייתי ג'ודאיסט בג'ודו תחרותי. אחד הדברים שאנחנו לומדים בג'ודו, אולי לא טוב להגיד את זה בכל רם, אני לא יודע אם אז כשהייתי ג'ודאיסט היה אסור להגיד את זה לאנשים אחרים, יש קורסים שלמים על טריקים בג'ודו. מה זה טריקים? טריקים זה לתקוע למישהו אצבע בין הצלעות בזווית שהשופט לא יכול לראות. וזה משנה לגמרי, וזה כואב מאוד, וזה משנה לגמרי את משחק הג'ודו, כיוון שחלק גדול מהזוויות שבהם אתה בוחר להתחיל תרגיל, קשורות לזה שאתה תוכל ליפול בזווית שגם השופט וגם שופטי הצד לא יוכלו לראות את זה שהאצבע שלך החליקה שם. עכשיו, אתם יודעים, זאת אומרת, למה שאנחנו רוצים להגיד, הכלל הממצא, זה שאנחנו, הרעיון שאומר אי אפשר לעשות פורמליזציה סופית של הכללים הממצאים, אפילו בספורט, יש לרעיון הזה משמעות גם על השאלה מה זה הספורט הזה. איך הספורט הזה נראה, איך הוא מתקיים. עכשיו בואו נחזור לדוגמה שלנו של העפרונות. אז יש לנו כאן שתי אינטואיציות. יכולים להיות הילדים שאומרים, תקשיבו, יש לנו משחק, אין שום דבר פסול במשחק כמו ששיחקנו אותו. אין שום פגם במשחק כמו שאנחנו שיחקנו את המשחק.
אין שום פגם במשחק שבו פשוט אתה, זה המשמעות היחידה של, ככה משחקים את זה, זה מה שזה להגיד, הוא עשה טעות. למה לשנות את המשחק? באיזה זכות מישהו בא ומשנה לנו את המשחק? בצד שני, מישהו באמת יכול לחשוב, להשתכנע שהבנו מה קורה כאן. אנחנו יודעים שאם הוא ספר פעמיים את אותה סדרה והגיע לשני מספרים שונים, זה אומר שמשהו ממה שקראנו לו לפני זה טעות קרה ופשוט לא התקיים ופשוט לא הבחנו בזה. עכשיו, הנקודה המרכזית שחשוב לראות כאן, זה שאין שום דרך להכריע בין שתי האינטואיציות האלה. מי מאיתנו שמשתכנע באינטואיציה השנייה, שמדובר כאן, שבאמת יש לנו, שהוכח, גילינו משהו על המשפט, על המשחק הקודם, הוא יראה במהלך הזה הוכחה. עכשיו, מה זה הוכחה? הוכחה הזאת לא מוכיחה שמשהו היה פגום במשחק כמו ששיחקנו אותו קודם. ובכל זאת, אנחנו חושבים שהתפקיד של מורה טוב, למשל שמלמד את התלמידים מתמטיקה, זה לדעת להעביר תלמידים מהמשחק היותר פרימיטיבי למשחק היותר מורכב. וכמו שאנחנו רואים, המהלך הזה הוא לא מהלך שאפשר להצדיק אותו בעזרת קבוצת עקרונות אפריוריים פורמליים. במילים אחרות, אנחנו מוצאים בדוגמה פשוטה כזאת בדיוק את מה שחיפשנו. מה זה הצדקה? שהיא לא כפייה של תכנים מבחוץ. כלומר, ההצדקה הזאת היא בדיעבד, בהינתן שנקבל אותה, תהיה חלק מחלל הרציונליות כמו שאנחנו נחשוב עליו. אבל שום דבר באיך שראינו את חלל הרציונליות לפני זה, לא כופה את השינוי הזה במשחק. ובעצם קיבלנו כאן את מה שרצינו, קיבלנו כאן את מה באיזה מובן סמכות היא הכרחית לאפשרות הלמידה והחינוך. סמכות היא הכרחית, הסמכות היא היכולת של מורה טוב, מורה בעל סמכות, להוביל תלמידים בשבילים שהם עדיין לא חרושים. כלומר, השבילים האלה אין בהם שום דבר פסול, אבל גם אין בהם שום דבר אפריורית מוצדק, הם עדיין לא חרושים. לעומת המודל הפסול של תפקיד הסמכות, במודל הפסול שדחינו פה של תפקיד הסמכות, של הכפייה מבחוץ, תפקיד המורה זה לכבול כמו שבוי את התלמיד ולגרור אותו בדרכים חרושות כבר כשעיניו חסומות, כשעיניו עצומות. יש זמן לשאלות? אני חושב שהמסקנה שלך לגבי התפקיד של הסמכות זה משהו שאני הרגשתי אותו בצורה מאוד אינטואיטיבית כשאני למדתי, אומנות. כי למדתי אומנות אצל מורים לאומנות, אז אני חושב שאחד מהבעיות שאני חוויתי זה בעצם שמורים לאומנות לא הצליחו להפריד בעצם בין אני המורה לאני האומן. ובעצם בתהליך הלמידה של היום, בתהליך זה שניסו ללמד אותי ורואה את עבודות האומנות שאני עושה, אז בעצם ניסו להכניס אותי בעצם לכלמים שלהם, איך שהם תופסים אומנות, איך אומנות צריכה להיות אומנות טובה וכן הלאה. ומורים שאני זוכר אותם כמורים טובים, אלה מורים שהצליחו לראות בתוך הפרויקטים ובתוך הדברים שאני רציתי להגיע בעצם את הדרך שאולי אני צריך לעבור בה. ובעצם לתת לי סוג של תפיחות קלות כאלה. והמורים שידעו לי את התפיחות הקלות שהצליחו ככה יחד איתי לראות את המקומות שהייתי רוצה להגיע אליהם, אני חושב שהם השפיעו על האחר, והצלחתי בעצם להגיע בעצם למקומות שרציתי להגיע. אז בעצם הם באמת, כמו שאתה אומר, הם השתמשו בעצם בסמכות שלהם בצורה שהיא פרודוקטיבית עבורי. הצליחו בעצם לבודד אותי, את האישיות שלי ואת הרצונות שלי, מרצונות ואישיות של אומן אחר או של מישהו אחר. אז אני נוטה באמת להסכים עם מה שאתה אומר בתוך סוג של חוויה אישית. טוב, באמת יש לזו שאלה שמופנה קצת יותר לאייל, אבל נראה לי שהיא רלוונטית לשניכם, שנראה לי שיש פה באיזשהו מקום עמדה מאוד תמימה ביחס לחינוך ולמטרת החינוך, כאילו אף אחד משניכם נראה לי לא באמת שאל את השאלה, אתה שאלת אבל לא ענית למה באמת צריך מורה, יש לנו את הפנטזיה הזאת, פנטזיית הבילדום של הנאורות, שחינוך בפני עצמו שווה משהו, אבל בקונטקסט של הערב הזה אנחנו יודעים מה חינוך עושה. חינוך מייצר סובייקטים שאומרים כן, סובייקטים יצרנים וצייתנים, מייצר חיילים לצבא ופועלים למשק. עכשיו, בעניין הזה צריך לשאול באמת מה התפקיד של המורה, מה העניין של
על סמכות. אני רציתי להגיד שמה... מהדברים שלך לא ממש השתכנעתי. שלמורה יש תפקיד. זה היה נשמע יותר כמו... אנחנו יכולים ללמד אותם לומר כן, טוב יותר. או בשפה שאתה דיברת, העמדה הפרוגרסיבית, העמדה הליברלית, אבל היא בעצם, ההבדל בין שתי העמדות הוא לא כזה גדול, בזמן שהאחד כופה את עמדתו, השני נותן הצדקות. עכשיו נראה לי שבאיזשהו מקום צריך, באמת שמדברים על מה התפקיד של המורה, זה צריכה להישאר עדיין שאלה פתוחה של דרך האמצע הזאת, של להגדיר אותה. כי אם באמת כל הייחוד של המורה זה לייצר סובייקטים צייתניים, ואנחנו יכולים לעשות את זה בלי מורים, אז יופי. ואם הם לא מסוגלים לייצר סובייקטים שהם לא צייתניים, אז זה מה צריך. שאלה, שאלה זה מי. אל חוטים, אל חוטים. זה מה ש... זה כאילו היה שלושת השפים הראשונים. אחרי זה הצגתי דמויות תלמידים למחנך, שהם ליוו את תהליכי למידה של תלמידים אחרים. סיפור משמעותי שקיים בעולם וליווי של למידה עצמית של אנשים בתוך... איפה ה... העניין הזה, זה ספציפית על השקף האחרון שלך, אתה מדבר על מורה שלא אומר כן, ובצד שני אתה גם מכיר תלמידים להתמודד עם מציאות בחברה שכופה עליהם לומר כן, זה משהו מאוד ספציפי. אני לא יודע... אני רוצה להגיד שאני חושב שאתה טועה לגמרי שאתה חושב שמה שמצליח בבית ספר היום זה שהם אומרים סובייקט שאומר כן, אני ממש, אם כבר הפוך, ממש, התלמידים היום הם, אין להם שום קשר לבית ספר, כל מה שיש להם להגיד זה לא, הם רוצים לשרוף את המחברות של המורים, של הלמידה. הם מגיעים לגיל 18, הם אומרים כן. הם אומרים כן, שממש לא, אני, חלקו הוא קשור לבית ספר, חלקו ממש לא קשור לבית ספר. אני לא יודע, כאילו אפשר להסתכל על הכל כהכוונה לצבא וכו', אני לא יודע, אני לא בזה, אבל אני רוצה להגיד לך שהמקום שהתלמיד אומר כן למורה, הדברים שהוא מלמד אותו, איפה אנחנו? זה שייך לימים עברו. התלמידים היום יעשו כל דבר הפוך ממה שהמורה אומר להם. אני רוצה גם להגיד. אני רוצה להגיד, זאת אומרת, אני לא כמובן נתתי איזשהו תקציר של משהו, אבל אחד, זאת אומרת, אני באמת מתעסק במבנה הלוגי של מה זה למידה. עכשיו, אני כן התלבטתי מה לתות בתור השורה התחתונה, והאלטרנטיבה, אחת האלטרנטיבות שהיו למה שהצעתי זה להגיד שהשאלה מתי תלמיד הוא, זאת אומרת, כשאנחנו חושבים על התלמיד כמי שצריך לצעוד לעבור ממשחקים יותר פרימיטיביים, זה מה שזה להפוך לבן אדם, לעבור ממשחקים יותר פרימיטיביים למשחקים יותר מורכבים, ואפילו המושג מורכבים כאן צריך לקחת אותו בערבון מוגבל, כי אין איזה פרספקטיבה ניטרלית שביחס אליה המשחק הוא יותר מורכב. המשחק הוא יותר מורכב אם אתה מקבל אותו כהרכבה, כמהלך על המשחק הזה, אז, אבל ההבחנה בכל רגע, אם אתה חושב עכשיו על אותו מי שטוען שמשחק הכדורגל, שהרסו לנו את משחק הכדורגל, או מי שטוען ש... וזה שטוען שגילינו משהו על המשחק כמו שתמיד שיחקנו אותו, וזה יכול להיות בכל דוגמה, זה יכול להיות אם אנחנו לוקחים על השאלה מישהו שמקבל היום את קריטריון השימוש בביטוי דיכאון בשביל לדבר על איזשהו מצב סרוטונין במוח של הסובייקט, הוא אימץ קריטריון חדש. עכשיו, יכולים להיות שיקולים נגד, ויש שיקולים נגד, וכולנו ערים לכל הדיונים הציבוריים האלה, ובתוך פסיכולוגיה, מחוץ לפסיכולוגיה, אבל אימוץ הקריטריון כבר צובע את כל ההיסטוריה בצבעים הומופונים. מה זה אומר הומופונים? לוקח את המילה וצובע את המילה, המילה דיכאון, מהרגע שאנחנו תופסים דיכאון כבר לא כמשהו שאנחנו יכולים לדמיין איזה אלמנה באיטליה שלובשת שחור כל חייה כיוון שבעלה נהרג במלחמה, אלא אנחנו מתייחסים לזה כמצב מוחי שאפשר לפתור אותו. ברגע שאנחנו אימצנו את הקריטריון, זה יצבע את כל ההיסטוריה בצבעים האלה, ויראה לנו כאילו פעם לא הבינו מה זה דיכאון. ואני ניסיתי להראות שיש מובן שהפעם לא הבינו הזה,
זה ביטוי, זה לא שהוא לא נכון, אבל זה ביטוי חדש שצריכים להתייחס אליו כמילה אחת ארוכה עם משמעות חדשה, ולא כאיזה ביטוי שניתן מפרספקטיבה ניטרלית חיצונית שמשותפות לשתי הפרספקטיבות. עכשיו, לענות לשאלתך בעניין הזה, אני חושב שהתלמיד המרדן, אין קו ברור שמפריד את סליחה על הביטוי, התלמיד המחורבן מהתלמיד המרדן. השאלה מי הוא מי תלויה בשאלה כמה הוא יצליח לעשות שימוש באלטרנטיבה שלו, וגם כאן זה די אכזרי, כי אנחנו יכולים בקלות לדמיין שחוקרי המוח יעשו שימוש בקריטריון החדש למה זה דיכאון, ואותו אחד שחושב שלקחו לו את האלמנה, או את זה שקרא קפקא ומחליט לעזוב את העבודה שלו ולרעוב ופשוט להפסיק לעבוד, הם יישארו בודדים והעמדה שלהם לא תיוצג. וכאן אני לא נותן ציון, אני רק אומר זאת עובדה על ההיסטוריה האנושית, שהעמדות שבמובן הזה לא מנצחות ולא שורדות, הן באמת לא מיוצגות באיך שאנחנו מתארים את ההיסטוריה. לצערי אנחנו, הזמן דורש שאנחנו נתקדם, אז תודה לדוקטור רמי גודוביץ', ואני רוצה רק, כדי לעשות את המעבר לחלק האחרון, אני רוצה רק להעיר איזושהי הערה כללית שאני חושבת שהיא רלוונטית גם לשאלה שאתה שאלת. אני חושבת שהאומר כן, האומר לא, הוא לא מבדיל בין מה שרמי אמר, הגדיר את זה יפה, לבין התלמיד המרדן לבין התלמיד המחורבן, או התלמיד הצייטן לבין התלמיד המרדן. כלומר, גם ברכט לא התכוון לציות המלא מול אלא יותר במובן, כמו שאני, לכן אני הבאתי כאן את הפרשנות הזאת של חנה ארנדט, אלא יותר במובן של הדרמטיזציה של הדיאלקטיקה, כלומר להציע את המצב של ההתלבטות. מה שחשוב כאן זה שהחינוך, ואני חושבת שאולי לזה גם רמי התכוון וגם אייל, שהחינוך לא יכפה אלא יציע אופציה להתלבטות. במילה אחרת, שאדם או תלמיד ילמד לנהל איזשהו דיאלוג מתלבט עם עצמו, והוא יוכל להכריע בכוחות עצמו לגבי הדרך שבה הוא הולך. ואם מה שחנה ארנדט כאן מדברת, היא קוראת לזה הדיאלוג הסוקרטי. הדיאלוג הסוקרטי במובן הזה של אדם שמדבר עם עצמו, מתלבט עם עצמו, שואל את עצמו ויכול לנהל איזשהו דיאלוג ביקורתי לגבי ההחלטה שלו. כלומר, הכן או לא הוא האופציה, הוא הצעה להתלבטות. קודם כל תלמד את המצב המתלבט, שזה מה שזה אני חושבת המסקנה הכי חשובה. זה לא שאנחנו מדברים, אנחנו בוודאי לא בעד הצייטנות, ואנחנו בוודאי גם לא בעד השלילה המוחלטת. אבל אני חושבת שהסיטואציה היא האופציה לחוות את שתי הדרכים האלה כדרכים פתוחות. וחנה ארנדט מדברת גם על המרחב הציבורי הזה שמאפשר לחלוק, להתאגד, או מה שהיא אומרת באופן יפה, היא מתארת את זה כלפרוש מן ההסכמה. והמצב הזה של לפרוש מן ההסכמה, הוא באמת מביא אותנו אל החלק האחרון של הערב הזה, או של אחר הצהריים הזה, ואני רוצה באמת לעבור לאלה שפורשים מן ההסכמה, שזה אקט באמת סוקרטי, כמו שארנדט מכנה אותו, זה אקט יחידאי, אקט פרטי מאוד, למרות שיש לו אפקט ציבורי, למשל סרבנות גיוס, או סרבנות, כמו שאנחנו כאן נציע, נעלה כאן את הסרבנות לטייל בחברון. כלומר, אנחנו, החלק האחרון הוא היותר פוליטי, הוא היותר קונקרטי, הוא יותר מתקשר למרחב הישראלי. אבל למרות שהפעולות הסרבניות בסופו של דבר הן פעולות ציבוריות, אבל אני חושבת, ושני הדוברים יגידו אם הם מסכימים איתי או לא, שהרגע הזה שבו אתה פורש מהמרחב של ההסכמה, הוא בסופו של דבר רגע מאוד פרטי, של אדם עם עצמו, והוא רגע יחידאי, הוא רגע של איזו התלבטות שלך עם המוסר שלך ועם הידע שלך או התובנה שלך שאתה יכול גם לפרוש מן ההסכמה. והדבר הזה הוא נורא חשוב בחינוך, שאפשר גם לפרוש מהמרחב הזה של להגיד כן, שזה דבר, שאופציה שהיא קיימת. ועל זה אני רוצה להזמין את ישי מנוחין להתחיל את הדיון.